שלום, אנחנו רוצים לספר כאן במושב קדמת צבי על בית הכנסת שלנו, בית הכנסת על גלגלים, מבנה יביל שקיבלנו מארגון איילת השחר בזכות הרב שלמה רענן שמעמל וטרח להביא לנו בית הכנסת כאן ליישוב. אנחנו מאוד שמחים, יצא לנו עכשיו להכניס את הבן שלי בבריתו של אברהם אבינו כאן בבית כנסת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוק משארו שם. ברוך אתה אדוני קורא את הדלים. כבוד גדול בשבילנו שאנחנו יכולים לעשות את זה בבית כנסת משלנו ולהזמין את חברי הקהילה שישתפו איתנו. אנחנו שמחה מאוד גדולה, אנחנו מאוד נהנים גם בשבתות שיש לנו מקום מסודר להתפלל בו, והנה אפילו עכשיו עם הזמנים של הקורונה אנחנו עדיין נשארים צמודים לבית הכנסת וסוגרים את הכיסאות בחוץ ועדיין מתפללים פה. זכינו גם שקיבלנו תרומות של ספרי תורה ואנחנו עכשיו גם יכולים להתפלל פה תפילה מלאה. תודה רבה לארגון איילת השחר.